נמשיך בספר להצליח בכוח המחשבה, עמוד 17. אגו, פרדוקס האגו, האם אפשר להעלים את האגו לגמרי? הפעם נדבר, האם בן אדם יכול להעלים את האגו שלו לגמרי? אגו רצון עצמי, כפי שהתבאר, האגו של האדם יכול להיות גם האויב וגם האוהב של האדם. הכל תלוי בגישה של האדם לחיים. כפי שכבר הסברנו, האגו, הרצון העצמי, הישות העצמית של האדם, יכולה גם להיות אוהב של האדם, גם לעשות לאדם טוב. אם הכל כפי שהאדם רוצה, אז הרצון העצמי שלו תמיד נהנה. ומצד שני, הרבה פעמים, אם יש לאדם אגו, ובחיים בדרך כלל קוראים לאדם דברים נגד מה שהוא רוצה במילה, האגו שלו זה האויב שלו. וזה בעצם תלוי באדם. אם האדם תמיד המציאות כרצונו, אז טוב לו, ואם לפעמים המציאות לא כרצונו, בעצם האגו שלו זה מה שמאמלא אותו. יחד עם זאת, כאשר האדם רואה את האגו שלו כאויב, הדבר הזה גורם לכך שהוא רוצה להיפטר מהאגו, הרצון העצמי שלו לגמרי. והשאלה נשאלתי, האם בכלל אכן אפשר להיפטר מהאגו לגמרי? האם באמת יכול אדם לבטל את הרצון העצמי של עצמו? ובעצם השאלה היא, אז קודם כל, כפי שכבר הסברנו בפעם הקודמת, אין שום סיבה שאדם יוותר על הרצון העצמי שלו, כי מצד האמת האדם יכול להגיע למצב שבו המציאות תמיד תהיה כרצונו. אבל אף על פי כן, ברמה העקרונית השאלה נשאלת, האם בכלל ברמה התיאורטית בן אדם יכול להגיע למצב שבו יבטל את הישות העצמית שלו לגמרי? כי אחד מהנושאים המרכזיים ביותר בתורות הרוחניות זה העניין של ביטול הרצון העצמי, שבן אדם צריך לבטל את הישות שלו, לבטל את הרצון שלו, לבטל את השכל שלו, לבטל את עצמו. תבטל את עצמך, תבטל את האני, תבטל את האגו. והשאלה היא האם בכלל באמת בן אדם יכול לבטל את האגו. חוץ מזה שזה מיותר, כפי שכבר הסברנו, כי בן אדם בעצם יכול ליהנות מהחיים עם האגו שלו, ליהנות בשלמות מוחלטת מהחיים תמיד עם האגו שלו, בזכות האגו שלו, אדרבה, לא רק עם, אלא בזכות האגו שלו. אף על פי כן, השאלה העקרונית זה בכלל, האם בכלל אפשר לבטל את האגו הזה, כן או לא. ולכאורה נראה שהאדם אכן יכול לבטל את הרצון העצמי ואת האגו של עצמו לגמרי. זאת אומרת, לכאורה, בן אדם יכול לבטל את האגו שלו. איך? איך בן אדם יכול לבטל את האגו שלו? דרך ראשונה, לדוגמה, היא על ידי זה שהאדם מרגיל את עצמו לרצות את כל מה שקורה לו ללא שום רצון לשנות את המציאות. בדרך הזו, האדם, לכאורה, האגו והרצון העצמי של האדם אמורים בסופו של תהליך להיעלם. כי אם מצליח האדם להביא את עצמו לרצות את המציאות כפי מה שהיא ללא שום שינוי, אלא שבעצם מצליח האדם לבטל את הרצון העצמי של עצמו. לכאורה, מה שבן אדם יכול לעשות כדי לבטל את האגו שלו, זה לנסות לגרום לעצמו לרצות את כל מה שקורה במציאות. בן אדם יכול לנסות לעשות שכנוע עצמי, לנסות להביא את עצמו למצב שהוא תמיד ירצה את המציאות, שכל מה שקורה במציאות הוא ירצה. כמו שהרבה אנשים משקרים, אומרים כל דבר שקורה לך, תגיד זה לטובה. תגיד זה לטובה, תגיד אני רוצה את זה, תעשה רצונך כרצונו, מה שיש תרצה, תרצה את מה שקורה, תרצה, תאהב את מה שיש. יש שקרנים אחרים שאומרים לאהוב את מה שיש, יש שקרנים אחרים שאומרים תחשוב בחשיבה חיובית, יש שקרנים אחרים שאומרים תסתכל חצי כוס מלאה. כולם מנסים לשקר בצורה כזו או אחרת ולגרום להשתוות הרצון בין הרצון של האדם לבין המציאות. אומרים לך תרצה את מה שקורה, תאהב את מה שיש. ולכאורה, אם בן אדם באמת יצליח לאהוב את מה שיש תמיד, תמיד יחשוב בחשיבה חיובית, תמיד יצליח לשקר את עצמו, להגיד לעצמו שזה לטובה, ושכל כך אוהבים אותו, ושבכלל בכלל, בכלל זה טוב, הוא רק לא מבין שזה טוב. אם אדם מצליח לשקר את עצמו מספיק, אז לכאורה באמת הוא ביטל את הרצון העצמי של עצמו. אז הנה, לכאורה יש לנו דרך אחת לבטל את הרצון העצמי. דרך נוספת לדוגמה היא שעל האדם לנסות לבטל את הרצון שלו לקבל הנאה וסיפוק, ולהחליף את הרצון שלו לקבל ברצון לתת. ולהעניק שלא על מנת לקבל, היינו על האדם להרגיל את עצמו לרצות יותר להעניק ולתת מאשר לרצות לקבל, עד שבסופו של דבר הרצון של האדם לקבל הנאה ייעלם לגמרי. ואם יצליח האדם להעלים לגמרי את הרצון שלו לקבל, הרי שהוא כבר לא יוכל להרגיש רע כלשהו. ויש גם כן שיטות נוספות אחרות, כי יש הרבה שיטות בעניין הזה שכולם כמובן לא עובדות, ויש שיטה נוספת בנושא של איך לבטל את האגו, שהיא השטות שהמציאו את הסיפור של הרצון לקבל והרצון לתת. החליטו
שאם אתה אלוהים, אם יש לך כוח טוב, אז יש לך רק רצון לתת. אתה רק נותן ונותן ונותן. והסבל של האדם, למה באמת יש סבל לאדם? הסבל לאדם זה בגלל שהוא רוצה לקבל הנאה. זאת אומרת, אם הוא היה בפוזיציה, במצב שלו רוצה לתת הנאה, היה לו טוב. אבל מאחר שהוא במצב של רוצה לקבל הנאה, לכן רע לו. והשקרנים, לא השקרנים, המסכנים, לא מבינים. אז אלה שהם לא חכמים אומרים לך, תקשיב, אתה צריך לבטל את הרצון שלך לקבל. אתה צריך שיהיה לך רק רצון לתת, ואם תצליח להפוך את הרצון שלך לקבל לרצון לתת, אז תמיד יהיה לך טוב. כאילו שאז כבר לא יהיה רצון. אבל אומרים לך, לא, אז יהיה לך טוב, כי יהיה לך רק רצון לתת ולא רצון לקבל. ולכאורה, אם בן אדם יעשה את זה, הוא יגיע גם כאן להשתוות הרצון שלו עם הרצון של הבורא, אז תמיד יהיה לו טוב. אלא מה? שכל השיטות האלה, כמו גם שיטות אחרות, נידונו כולן לכישלון. וזאת מהסיבה הפשוטה ביותר, והיא שכל התהליך של ההיפטרות מהאגו נובע כולו מהאגו של האדם עצמו. וממילא, תהליך העלמת האגו זהה לחלוטין לכל תהליך אחר שאותו עושה האדם בגלל האגו של עצמו. מה זאת אומרת? הנושא הוא די פשוט. בסופו של הדבר, בוא ניקח את שני התרחישים. בוא נניח לדוגמה, אמרנו פה שתי שיטות להעלמת האגו. שיטה ראשונה שבן אדם יגרום לעצמו לרצות את מה שקורה, ושיטה שנייה אמרנו שבן אדם יהפוך את הרצון שלו לקבל, לקבל ברצון לתת. עכשיו שתי השיטות האלה, גם אם האדם יצליח לעשות אותם, למרות שאף אחד לא מצליח לעשות אותם, מטעמים ברורים, אבל גם אם האדם, כי הם לא אמיתיות, אבל גם אם האדם יצליח לעשות אותם, גם אז הוא יראה שבעצם השיטות האלה לא הועילו לו בכלום. ולמה? כי הסבל של האדם נובע מעצם זה שקיים לו רצון. מה זאת אומרת מעצם זה שקיים לו רצון? אם בן אדם אומר לעצמו, מעכשיו אני רוצה לרצות את המציאות, בוא ילך על השיטה הראשונה. מה השיטה הראשונה אומרת? אתה צריך לרצות את המציאות. כל מה שקורה תרצה את זה. תגיד זה טוב ותרצה את זה. תגיד זה רע ותרצה את זה. למה שתרצה את זה? עשה רצונך כרצונו. תרצה את מה שקורה במציאות. עכשיו, למה הדבר הזה הוא שגוי? כי בסופו של דבר, אתה לא באמת רוצה את המציאות. אתה רוצה לרצות את המציאות. אתה נמצא במאבק מתמיד עם המציאות. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שקורה לאדם איזה דבר, ואדם לא רוצה את מה שקורה לו. עכשיו, מה זה נקרא לרצות את המציאות באמת? לרצות את המציאות באמת, פירושו לרצות את זה שאתה לא רוצה את המציאות. עכשיו קרה לך משהו? יפה. משהו אתה לא רוצה אותו? יפה. אתה סובל מכך שאתה לא רוצה אותו? יפה. יש לך רצון עצמי שמאמלל אותך? בגלל שאתה לא רוצה את המציאות, יש לך רצון עצמי שמאמלל אותך? יפה. עכשיו אתה צריך לרצות את זה שאתה לא רוצה את המציאות. לרצות את המציאות תמיד, הפירוש, זה לא הפירוש שלו, הכוונה, טוב, מעכשיו כל מה שקורה לך תרצה את זה. אם אתה רעב, תרצה להיות רעב ותמות. אם האש שורפת אותך, תרצה שהאש תשרוף אותך ותמות. לא. לרצות את המציאות, פירושו שתביא את עצמך למצב שתרצה את זה שאתה לא רוצה את המציאות. זה נקרא לרצות את המציאות. זאת אומרת, אם בן אדם אומר, מעכשיו אני לא רוצה לסבול ולכן אני עכשיו ארצה את המציאות, אז בעצם הוא לא רוצה את המציאות, כל פעם מתנגד למציאות. המציאות רוצה שאתה לא תרצה אותה ותסבול. למה היא רוצה? זו שאלה אחרת. אבל המציאות רוצה, יצרה מציאות של אדם שלא רוצה את המציאות וסובל. אבל האדם, החוכמולוג המסכן, שהוא רע לו, מה הוא עושה? אומר, לא, אני עכשיו אני אשקר, אני אגיד שאני כן רוצה את המציאות, ואני לא אסבול. עכשיו, ברגע שבן אדם מנסה להגיד שהכל לטובה, הוא בעצם עושה, או מנסה לשכנע את עצמו לרצות את המציאות, הוא בעצם עושה הפוך מכוונת המציאות. כי כוונת המציאות זה שיהיה לך רע ושתסבול. הרי המציאות יצרה מציאות שבה יהיה משהו שלא תרצה אותו ויהיה לך רע. זה כל הרעיון, הרי המטרה זה שיהיה לך רע. למה זה מטרה? זה שאלה אחרת. איך תהנה מזה? זה שאלה אחרת. אבל קיימת מטרה שיהיה לך רע, אחרת לא היו עושים שיהיה לך רע. ולרצות את המציאות באמת פירושו לרצות את זה שרע לך. ככה שאם בן אדם מנסה להגיד, טוב, אני אעשה איזה שקר ואני אגיד לעצמי שאני רוצה את המציאות, אז אתה לא באמת רוצה את המציאות. כי אם אתה צריך לנסות לשנות את הרצון שלך, זה גם נקרא שאתה לא רוצה את המציאות. זאת אומרת, מי שמנסה לשנות את הרצון שלו ואומר, טוב, מעכשיו אני ארצה את כל מה שקורה לי, הוא גם כן לא באמת רוצה את מה שקורה לו. כי לרצות את מה שקורה לך, פירושו לרצות את זה שאתה לא רוצה את מה שקורה לך. אתה סובל ואתה צריך ליהנות, לרצות את זה שאתה לא רוצה את המציאות. זאת אומרת, אם עכשיו מתעללים בך ורע לך, אתה צריך לרצות את זה
שרע לך מזה שמתעללים בך. עכשיו, אם אתה תשנה את הרצון שלך, תגיד, לא, אני אגיד שאני רוצה את זה שמתעללים בי, אז אתה כבר לא סובל. ואז בעצם אתה לא, אתה בעצם מתנגד לרצון של המציאות. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט. בלוגיקה זה פשוט מאוד. מאחר שאתה רוצה לרצות את המציאות, במילה אתה לא באמת רוצה את המציאות. כל רצון הוא עונש. ברגע שאתה רוצה משהו, זה עונש. עכשיו, אם מישהו מבחוץ יגרום לך לרצות את המציאות, אז זה יהיה בסדר גמור. אבל אם אתה צריך עם האגו שלך לרצות, לבטל את האגו שלך, אז בעצם אתה לא עושה כלום. וזה במאמר מוסגר, יש את השקרנים שיש להם גאווה מאוד גדולה. אומרים לבן אדם, תגיד אני כלום, תגיד אני כלום, תגיד אני כלום. הם, יש להם בדמיון, בראש שלהם, הם חושבים איך בן אדם יחיה טוב, בן אדם יכול לחיות טוב, אם הוא יגיד שהוא כלום, תבין שאתה כלום, תבין שאתה כלום, תבין שאתה כלום. עכשיו, למה כל זה? זה שקר מאוד גדול. כי אם אתה כלום, אתה לא צריך להבין שאתה כלום, כי כלום לא אמור לעשות שום דבר. השאלה היא זה מה האמת. אם אתה כלום, באמת אתה כלום, מבחינה אובייקטיבית אתה כלום, אז מה שייך להגיד לכלום? תקשיב, תבין שאתה כלום. הרי הוא כלום, הוא לא קיים. כל מה שהוא עושה זה לא משנה בכלל, הוא לא קיים, הוא לא מרגיש, הוא לא חושב, הוא כלום, הוא אפס מאופס. אז אם הוא אפס מאופס, למה צריך לבוא לאפס מאופס? אגיד לו, פיל יקר, תזוז הצידה. רגע, אין פה פיל, למה אתה צריך להגיד לפיל תזוז הצידה? זאת אומרת, ברגע שהאדם אומר לעצמו, אני כלום, אני כלום, אני כלום, מה הוא עושה בעצם? הוא מחזק את הגאווה שלו בכלל. כי אם אתה צריך להגיד שאתה כלום, אז אתה משהו. לא אומרים, אין פה פיל, כי אין פה פיל. אתה לא צריך להגיד, אם אתה אומר, אם בן אדם יותר מדי יגיד אין פה פיל, אין פה פיל, יגיד רגע, אולי באמת יש פה פיל שהוא צריך להגיד אין פה פיל. אם אתה כל הזמן צריך לחזור ולהגיד אני כלום, אני כלום, אני כלום, מה בעצם אתה עושה? אתה מחזק את זה שאתה משהו בכלל. הרעיון שבן אדם אומר אני כלום, הוא בעצם בונה את האגו שלו. זה דבר ראשון. ככה שזה שטות מוחלטת להגיד, תגיד שאתה כלום, תגיד שאתה כלום. מה יעזור שתגיד שאתה כלום? מה, אתה טיפש? כי אם אתה כלום, אתה לא צריך גם להגיד שום דבר. והשטות השנייה שיש בסיפור הזה, זה שבעצם האדם אומר, אני כלום. יש לו גאווה מאוד גדולה, הוא אומר, אני יודע שאני כלום. הוא מלא בגאווה כרימון, ועל מה הוא מתגאה? הוא מתגאה על כך שהוא יודע שהוא כלום. הוא אומר, אני אומר שאני כלום. זה מתחיל ונגמר ואני שלו. שאני מישהו, אתה צריך להגיד שאתה גאה. הוא מתגאה על כך שהוא יודע שהוא כלום. הוא אומר, אני אומר שאני כלום. זה מתחיל ונגמר ואני שלו. שאני מישהו, אתה צריך להגיד שאתה כלום. אז אתה משהו. אם אתה עדיין יכול לומר שאתה כלום, אז אתה עדיין משהו. בן אדם שאומר, כי יש הרבה אנשים שנראה שיש להם ענווה גדולה, והוא חושב שהוא כלום, והוא לא מחזיק עם עצמו, והוא אומר אני אפס, ואני אפס מאופס, ואני אפס שני אפסים, שלושה אפסים, מה שבא לך. ואנשים בטוחים שיש לבן אדם הזה ענווה, והוא מרגיש כזה שפל, אבל בתוכו מה זה יש לו גאווה גדולה? הוא אומר, אני, תראה מה אני הצלחתי להשיג, אני הבנתי שאני כלום, כוחי ועוצם ידי עשה לי את הכלום הזה, אני בכוחי יודע שאני כלום. וממילא, הבן אדם הזה לא רק שהוא לא כלום, הוא נמצא בשיא הגאווה, מה שנקרא ענווה, שהיא תכלית הגאווה. הבן אדם הזה לא רק שאין לו ענווה, יש לו את תכלית הגאווה, הוא בטוח שיש לו ענווה, שזה נקרא שיא הגאווה. אם באמת היה לו ענווה זה משהו אחר, אבל אם הוא צריך שיהיה לו ענווה, אם הוא צריך להגיד לעצמו שהוא כלום, אז הוא במצב מאוד חמור. כי מישהו שהוא כלום, אז הוא כלום. בתכלית הסופית, בן אדם מגיע לביטול הישות באופן מוחלט. ביטול הישות באופן מוחלט פירושו שהוא לא יודע שהוא כלום. כלום, פיל, הפיל שלא נמצא פה, הוא לא מתאמץ לא להיות פה, הוא פשוט לא נמצא פה. בן אדם שהוא איש אמת, בסופו של התהליך הוא מגיע לביטול עצמי מוחלט, ובביטול עצמי מוחלט הוא לא צריך להגיד שהוא כלום. כי כלום, לא אומר שום דבר, הוא פשוט לא יודע שום דבר. הוא לא יודע שום דבר, הוא לא יודע שהוא יודע, והוא לא יודע שהוא לא יודע. כי יש הרבה אנשים, עוד פעם, שהם לא חכמים גדולים, שאומרים, אני יודע שאני לא מבין שום דבר. אז אתה עדיין מבין. אם אתה מבין שאתה לא מבין שום דבר, אז אתה עדיין בבעיה מאוד חמורה. אתה עדיין מבין שאתה קיים, אתה עדיין מבין שיש דבר כזה להבין, אתה עדיין מבין שאתה לא מבין. כשבן אדם לא יודע כלום, אז הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע שהוא יודע, והוא לא יודע שהוא לא יודע, והוא לא יודע שהוא קיים, והוא לא יודע מה זה טוב, והוא לא יודע איך קוראים לו, והוא לא יודע מה זה שום דבר, הוא לא יודע. חוסר ידיעה מוחלט. כמו שהפיל שעומד פה לא יודע שום דבר, ככה בן אדם יכול להגיע לנקודה שבה הוא לא יודע שום דבר. שזה נקרא ענווה אמיתית, שהיא לא תלויה באדם עצמו. שזה לא שהאגו אומר, אני באגו שלי נגיד שאני כלום. אז אם אתה אומר שאתה כלום, אז אתה עדיין משהו. ואני אחדד את זה עוד כיוון. כל זמן שיש לאדם בחירה חופשית אם לומר שהוא כלום או לא, אז הוא עדיין משהו. זאת אומרת, אם אתה צריך לבחור
אם אתה עדיין צריך לבחור ולומר אני כלום, אז אתה עדיין לא כלום, כי כלום לא מתאמץ לומר שהוא כלום, הוא פשוט כלום, הוא איננו. מישהו שהוא כלום הוא לא נמצא. מה שייך לומר שכלום אמר לי שהוא כלום? הוא לא אמר לך, הוא לא נמצא בכלל. זאת אומרת, אם האדם חווה את עצמו שהוא אומר שהוא כלום, שהוא מבין שהוא כלום, אז הוא בעצם בגאווה מאוד גדולה. ונחדד את זה עוד יותר, בן אדם שהוא איש אמת באמת והוא כלום באמת, אין לו בעל להגיד שאני משהו, כי גם כשהוא אומר את המילה אני הוא לא מתכוון לעצמו. אז אם בן אדם מגיע למצב כשהוא אומר את המילה אני הוא לא מתכוון לעצמו, זה נקרא כלום אמיתי, ורק האדם עצמו יודע אם הוא מתכוון לעצמו או לא מתכוון לעצמו. כי בן אדם שאומר אני כלום, על מי דיברת? אז אתה קיים, דיברת על עצמך, אז אתה עדיין קיים. ברגע שאמרת שאתה כלום, אמרת אני כלום, אני כלום, אני כלום, אני כלום, אז על מי אתה מדבר? אתה מדבר על מישהו שקיים. אם הוא כלום, אז למה אתה מדבר עליו כל כך הרבה? בתכלית הסופית, לאדם יש כזה שכל מסוים שכשהוא אומר את המילה אני, הוא לא מתכוון לעצמו בכלל. מבחינתו אני, הוא בחוויה האישית שלו, הסובייקטיבית שלו, הוא לא קיים בכלל. כשהוא אומר את המילה אני, הוא לא מדבר על עצמו. כשהוא אומר עצמי, הוא לא מדבר על עצמו. הוא מבחינתו לא קיים בכלל. ואז ממילא, אדם כזה אין לו בא להגיד אני חכם, אני גאון, אני טיפש, אני לא חכם, לא משנה, אין לו שום משמעות. מבחינתו הוא לא מדבר בכלל על עצמו. זה כמו מדבר על השכן, כמו שהוא מדבר על איזה דמות מצוירת. מה זה משנה? האם יש לבן אדם גאווה כשהוא אומר הדמות המצוירת הזאת היא חכמה, הדמות המצוירת הזאת היא טיפשה? לא, אין לזה שום משמעות, הוא לא מדבר על עצמו. זה התכלית הסופית, שבן אדם יכול לשבח את עצמו. למה? כי כשהוא אומר את המילה אני, הוא בכלל לא מתכוון לעצמו. בין כך ובין כך, בעצם מה שהבנו, שברגע שבן אדם ינסה להגיד לעצמו, אני רוצה את המציאות, אז אתה לא באמת רוצה את המציאות. כי לרצות את המציאות, לא פירושו שתגיד, אני רוצה את המציאות, אני עכשיו רוצה. אם אתה רוצה, אז אתה עדיין הבעיה חמורה, אתה עדיין רוצה לרצות את המציאות. גם לרצות את המציאות, גם זה בעצם גאווה ורצון עצמי. ויש כמובן את השטות השנייה של הרצון לקבל רצון לתת, שהוא כמובן שטות מוחלטת, כי מצד האמת אין דבר כזה בכלל רצון לתת ואין דבר כזה רצון לקבל. גם רצון לתת בסופו של דבר, ומה הוא נובע? מכך שאתה בעצם, שבן אומר אני רוצה לתת, מה אתה רוצה לתת? אתה רוצה לתת כי אתה רוצה לקבל הנאה מהנתינה שלך. כשאתה רוצה לתת, אתה בעצם רוצה לקבל הנאה מכך שאתה נותן. למה אתה נותן? כי אתה מקבל הסיפוק מהרצון שלך לתת. אתה נותן צדקה לעני. למה אתה נותן לו צדקה? בגלל שאתה מקבל ממנו הנאה. אתה מקבל הנאה מזה שנתת לו צדקה. זאת אומרת שגם הרצון לתת, גם הרצון לתת הוא בכלל רצון לקבל. עכשיו, ברגע שבן אדם רוצה לקבל הנאה, למה גם לרצות לקבל זה בעצם רצון לתת? כי לרצות לקבל הנאה פירושו לרצות לתת לעצמך הנאה. בן אדם אומר אני רוצה לתת לעצמי הנאה, זה גם כן נקרא סוג של רצון לתת. הוא מרחם, במקום שהוא ירחם במישהו אחר, הוא מרחם על עצמו. כמו שרצון לתת לאחרים זה טוב, גם רצון לתת לעצמך זה טוב. השניים זה נקרא רצון לתת ולקבל בו זמנית. בכל מקרה, אלוהים לצורך העניין, יש לו אנשים בטוחים שהוא יש לו רצון לתת, רק לתת, הוא רק נותן. איזה רק נותן זה? זה עושה את מה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה, רק בשביל לקבל. הוא ברא אותך כי הוא רוצה. הוא צמצם אותך כי הוא רוצה, הוא מתעלל בך כי הוא רוצה, הוא גורם לך לחשוב שהוא טוב כי הוא רוצה, הוא גורם לך לחשוב שהוא רק כי הוא רוצה. בשום שלב הוא לא רואה אותך עם המילימטר, מבחינתו אתה בכלל לא קיים. כל מה שהוא עושה זה כדי לקבל. לא שהוא מקבל ממך, הוא מקבל מעצמו, אבל כל מה שהוא עושה זה כדי לקבל הנאה מעצם מה שהוא עושה. הוא רוצה והוא עושה, ואז הוא מקבל הנאה מכך שהוא נותן. אמנם הוא נותן, אמנם הוא מעניק, אמנם הוא מהווה את המציאות, אבל מצד שני הוא מקבל הנאה מכך שהוא מהווה את המציאות. ובין כך ובין כך ובין כך, גם אם נאמר שרצון לתת זה רק לתת וגם רצון לקבל זה רק לקבל, למרות שזה שטות מוחלטת, אבל גם אם בן אדם יגיע לרצון לתת, אבל אף על פי כן גם רצון לתת זה גם כן סבל. אם המציאות, כי אתה עדיין בהתנגדות הרצון, אתה עדיין בהתנגדות הרצון, כי כל זמן שיש לאדם רצון מוגדר אצל הבורא לפני הבריאה, ההגדרה של זה רצון בלתי מוגדר, רצון אין סוף, רצון ללא הגדרה. לא רצון לתת ולא רצון לקבל. הבורא לפני שהוא ברא את העולם לא היה לו רצון לתת ולא היה לו רצון לקבל, הוא לא רצה שום דבר. וגם להגיד שהוא לא רצה שום דבר גם זה לא נכון, כי לא היה לו רצון מוגדר, הוא רצה את הכל ולא רצה שום דבר בו זמנית. מצד האמת עוד לא היה לו בכלל רצון, עוד לא היה משמעות בכלל המושג רצון, ככה שלומר שהבורא זה נקרא רצון לתת זה שטות מוחלטת. אבל רק כאשר האדם יש לו רצון כמו של הבורא, רצון לא מוגדר, רצון אין סוף, מה שנקרא רצון ללא הגדרה, ללא הגבלה,
שעוד פעם, רצון ללא הגבלה, גם לומר שהוא ללא הגבלה, גם זה הגבלה. רצון ללא הגבלה, הכוונה היא שהוא גם רצון מוגדר וגם רצון לא מוגדר בו זמנית. וזה כבר עניין אחר, אבל בכל מקרה, גם רצון לתת, גם הוא רצון מוגבל, וגם הוא רצון מצומצם, וגם הוא צמצום, וגם הוא עונש, וגם הוא סבל. בכל מקרה, בין כך ובין כך. ולכן, גם הטריק של תהפוך את הרצון שלך לקבל הנאה לרצון לתת, גם הוא שטות מוחלטת, כי גם אם תצליח, אז עדיין יש לך רצון לתת, אז עדיין אתה סובל. מה זה משנה? האדם כן יכול באמצעות האגו של עצמו לגרום לכך שהוא יתנהג כאילו אין לו אגו. זאת אומרת, האדם יכול להגיד, אין לי אגו. אך האדם לא יכול באמצעות האגו של עצמו להעלים את האגו של עצמו לגמרי. זאת אומרת, האדם יכול לשקר את עצמו, יכול לשקר אחרים, יכול להגיד, אין לי אגו, אני רק נותן לאחרים, כמו כל העולם, רוב העולם, שבטוחים, שהם עוזרים, אוהבים את הילדים שלהם, אוהבים את החברים שלהם, אומרים, אני בכלל עושה בשבילו, אני לא עושה בשבילי, מה בשבילי? בשבילי תעשה משהו אחר, אני אוהב את ההורים שלי, אני אוהב את הילדים שלי, וכולם שקרנים. למה כולם שקרנים? כי מצד האמת, אף אחד לא אוהב אף אחד אף פעם, כולם אינטרסנטים, כולם עושים בשביל עצמם. כשאתה רואה מישהו חולה פצוע ואתה נותן לו אוכל, זה כי אתה רוצה בשביל עצמך לתת לו אוכל. כשהילד שלך, לדוגמה, או הילד שלך רוצה חולה ואומר לך תעזור לי ואתה עוזר לו, אתה עוזר לו בשבילך בגלל שאתה רחמן וקשה לך לראות אותו סובל, זה בכלל לא קשור אליו. האדם, כל מה שהוא עושה, הוא עושה רק בשביל עצמו, הוא לא עושה את זה בכלל בשביל אף אחד. עכשיו, האדם משחק את המשחק כאילו הוא אומר, אני לא, אני מאכפת לי מעצמי, אני רק עוזר לאחרים, אני מעניק לאחרים. והטיפשים האחרים אומרים, תראה איזה אדם צדיק הוא, איך הוא עוזר לאחרים, איך הוא נותן מעצמו, איך הוא צדיק, איזה צדיק זה? זה בן אדם אגואיסט שכל מה שהוא עושה זה מסדר לעצמו קריירה בעולם הבא בכלל. איזה צדיק, על איזה צדיק מדובר? זה אדם אינטרסנט בצורה מוחלטת, וגם אם העולם הבא לא מעניין אותו, נניח שעולם הבא לא מעניין אותו, אז הוא עוד יותר גרוע, אז הוא אדם תאוותן שממלא את התאווה שלו בעולם הזה, הוא רוצה לעזור לאחרים, והוא עוזר לאחרים כי יש לו תאווה לעזור לאחרים. בין כך ובין כך הוא תאוותן. עכשיו, נכון שכלפי חוץ זה נראה שהוא צדיק גדול שהוא עוזר לאחרים, אבל בצד האמת, למה הוא עוזר לאחרים? כי הוא רוצה. אז אתה עושה כי אתה רוצה. עכשיו, גם אם קשה לך, אתה עדיין רוצה. הרי יש לך בחירה חופשית. יש לך בחירה חופשית או אין לך? אם אין לך בחירה חופשית, ממילא לא מגיע לך שום קרדיט על שום דבר, ולא מגיע לך שום עונש על שום דבר, או חוסר עונש על שום דבר. אבל אם יש לך בחירה חופשית, ואתה בוחר לעזור לאחרים, אתה בוחר לתת, ואתה בוחר שיהיה לך רצון להעניק, אז עדיין אתה עושה את זה בשביל עצמך, בגלל הרצון שלך, כי אתה בוחר, אז אתה רוצה. נתבונן לרגע אחד על עניין הרצון העצמי. אם לא היה לאדם רצון עצמי כלשהו, הרי שלא הייתה דרך כלשהי שהוא ירגיש רע, ולכאורה יכול האדם לנסות לבטל את הרצון העצמי שלו על ידי זה שהוא ינסה להפסיק לרצות. קיימת לכאורה עוד דרך שבן אדם יכול אולי לעשות טריק אחר. איך בן אדם? הרי מה שאלנו? אמרנו, האם בן אדם בכלל יכול לבטל את הרצון העצמי שלו? למרות שזה מיותר, אבל השאלה בכלל האם אפשר בכלל, כי כל החכמולוגים מנסים לבטל את הרצון. השאלה בכלל אם אפשר. והשאלה היא בכלל אם אפשר. ולכאורה יש עוד דרך, בן אדם יכול לנסות לבטל את הרצון העצמי שלו. בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שבו הוא לא ירצה שום דבר. בן אדם לא רוצה יותר שום דבר. אלא, אז לכאורה, אם הוא לא ירצה שום דבר, לא יהיה לו רע. בן אדם צריך להגיד לעצמו, אני לא רוצה שום דבר, אני לא רוצה שום דבר, אני לא רוצה שום דבר, הכל טוב לי באותו מידה, נסות לשכנע את עצמו, ואז לכאורה הוא יבטל את הרצון העצמי שלו. אלא שזה לא יעבוד, משום שכדי לא לרצות, לשם כך צריך שיהיה לאדם רצון לא לרצות. דהיינו, על האדם לרצות, לא לרצות, אם כן אדם לעולם יישאר עם רצון כלשהו. הדבר דומה גם לאדם שיחליט שמעכשיו הוא לא מחליט שום החלטה ולא מבצע שום בחירה, אלא שגם לא לעשות כלום זה בחירה והחלטה, כך שאי אפשר באמת להפסיק לבחור ולהחליט החלטות. מה זאת אומרת? זאת אומרת, ברגע שבן אדם אומר, אני אבטל את הרצון העצמי של עצמי, אני אגיד שאני לא רוצה שום דבר, אם אני אבטל את הרצון העצמי של עצמי, יהיה לי טוב, ואז הוא מנסה לשכנע את עצמו שלא יהיה לו רצון. אבל למה זה לא יעבוד לו? כי למה הוא מנסה לבטל את הרצון של עצמו? כי הוא רוצה לא לרצות. זאת אומרת, מה מניע אותו לנסות לגרום לעצמו לבטל את הרצון? זה שיש לו רצון. זאת אומרת שבכל פעולה ופעולה שהוא עושה כדי לבטל את הרצון העצמי שלו, מה בעצם הוא עושה? הוא מחזק את הרצון העצמי שלו, לא רק שהוא לא ביטל אותו, הוא עוד חיזק אותו. מה זה שונה בבן אדם שרודף אחרי? כל אחד יש לו רצון עצמי. אחד יש לו רצון עצמי לעשות איזה שטות, ואחד יש לו רצון עצמי אחר לבטל את הרצון. מחזק את הרצון העצמי שלו, לא רק שהוא לא ביטל אותו, הוא עוד חיזק אותו. מה זה שונה בבן אדם שרודף אחרי? כל אחד יש לו רצון עצמי. אחד יש לו רצון עצמי לעשות איזה שטות, ואחד יש לו רצון עצמי אחר לבטל את הרצון העצמי שלו. אבל שניהם רודפים אחרי הרצון העצמי של עצמם. אין הבדל. לצורך העניין, שניהם אותו דבר.
ולמה הדבר דומה? איפה אפשר לתת עוד דוגמה? לבן אדם שאומר, מעכשיו אני לא מחליט שום דבר. אתה לא יכול להגיד, מעכשיו אני לא מחליט שום דבר. מעכשיו אני לא מחליט שום דבר, כל מה שקורה טוב לי באותו מידה. אני מוסר את כל התנועות שלי, מה שקורה לי טוב. אתה לא יכול להגיד כזה דבר. למה אתה לא יכול להגיד? כי בעצם אתה בוחר לא להחליט. זה אתה, בכוחך, בעוצם ידך, ובגאוותך ובטיפשותך, בוחר לא לבחור. אבל אין דבר כזה שאת אומרת, אני לא מחליט שום החלטה. כי לא להחליט שום החלטה, זה גם להחליט. בן אדם, יש הרבה אנשים בחיים אומרים, אני לא יודע להחליט החלטות, אין לי קשה לי להחליט החלטות. זה לא נכון. כי לא להחליט שום דבר, זה גם נקרא להחליט. גם להחליט שאתה לא מחליט, זה גם נקרא להחליט. וזה כמו שבן אדם יגיד, אני מעכשיו אין לי בחירה חופשית, כל מה שקורה זה טוב לי. אבל אתה בוחר להגיד שאין לך בחירה חופשית. בדיוק אותו אנלוגיה על הרצון. אתה לא רוצה לרצות, אתה רוצה שלא יהיה לך רצון. אז עדיין יש לך רצון. בנוסף צריך גם לזכור, כי גם אילו אכן היה הדבר אפשרי להעלים את האגו הרצון העצמי לגמרי, הרי שבמצב כזה שאין לאדם רצון עצמי ואגו, אמנם מצד אחד הוא לא יכול להרגיש רך, מצד השני הוא גם לא יכול להרגיש טוב. וצריך בנוסף לכל זה לזכור, שגם לו אפשר שתאורטית היה אפשר להעלים את הרצון העצמי לגמרי, עדיין זה לא היה פותר שום בעיה, כי אמנם לא היה לך רע, אבל עדיין גם לא היה יכול להיות לך טוב, כי כדי שיהיה לך טוב אתה צריך שיהיה לך רצון עצמי. אז אם לא יהיה לך רצון עצמי, גם אמנם לא יהיה לך רע, אבל גם לא יהיה לך טוב. ולכן השאלה בעצם, אז מה עושים לגבי עניין העלמת האגו לגמרי? אז באמת, איך מעלים את האגו? מה עושים? ואני רק אחדד פה ואוסיף איזה עניין, והוא שהסיבה שבגללה בן אדם לא יכול לבטל את הרצון העצמי שלו לגמרי, היא משום שהרצון העצמי של האדם קיים מצד המציאות. מה זאת אומרת? האדם, אם האדם היה בוחר לרצות, אז הוא היה יכול לבחור לא לרצות. אבל לא האדם בחר לרצות. לא האדם בחר שיהיה לו רצון לקבל הנאה. לא האדם בחר לא לרצות את המציאות. ומאחר שלא האדם בחר את התהליך של הרצון, מאחר שלא האדם שולט ברצון שלו, אחר כך נסביר עוד איזה עניין, אבל מאחר שלא האדם הוא זה ששולט ברצון העצמי שלו, לכן גם האדם לא יכול לבטל. כי אם האדם היה יוצר את הרצון העצמי של עצמו, אם האדם היה יוצר את הישות העצמית של עצמו, ויוצר את הבחירה החופשית של עצמו, ויוצר את הרצון העצמי של עצמו, אז בעצם אתה יכול להגיד, אולי הוא שולט, אני שולט במנגנון של הרצון העצמי שלי, אני יכול לבטל אותו. אבל מאחר שלא אתה בוחר אם לרצות או לא, ולא אתה בוחר אם לבחור או לא, ולא אתה בוחר אם להיות עם רצון לקבל או רצון לתת, מאחר שהאדם לא הוא זה ששולט ברצונות של עצמו, למרות שיש כאלה שסגורים על זה שהם שולטים ברצונות של עצמם, אף על פי כן, כדי לשלוט ברצונות של עצמם, הם צריכים שיהיה להם רצון אחר פנימי יותר, והרצון הפנימי יותר, והרצון הפנימי פנימי פנימי, הראשון הוא לא ממך בכלל. תבדוק, האם בן אדם יכול לנטרל את הרצון שלו, שכל אחד ינסה, שנסה לגרום לעצמו לא לרצות שום דבר. אי אפשר. כי בן אדם אמר, כן, כן, אני עכשיו לא רוצה שום דבר. אתה רוצה לרצות שום דבר, אתה לא באמת יכול לבטל את הרצון. כי אי אפשר לבטל את הרצון. זה כמו, אל תחשוב על כלום. בן אדם יכול לא לחשוב על שום דבר? אי אפשר לא לחשוב על שום דבר. וכי כל דבר שאתה חושב עליו הוא עדיין משהו. זה לא משנה, גם אם אתה לא רוצה שום דבר, אז עדיין יש לך רצון, זה אותו דבר. ככה שבעצם האדם לא יכול לבטל את הרצון שלו, בגלל שהרצון של האדם בכלל לא בשליטתו. וסיבה נוספת שהאדם לא יכול לבטל את הרצון שלו, זה בגלל שהרצון של האדם מעצם מהותו. מה זאת אומרת מעצם מהותו? מאחר שהתודעה של האדם היא חלק מהמציאות והיא לא כל המציאות, מאחר שהיא נפרדת מהמציאות, במילה יש לו רצון. הרצון של המציאות, קיומו של הרצון של האדם, נובע מכך שבעצם הוא קיים. עצם זה שאתה קיים, זה הסיבה שיש לך רצון. מה זאת אומרת? מסיבה פשוטה. כי הרצון הוא ביטוי לתחושת חיסרון. הרצון הוא ביטוי לתחושת חיסרון. מה אתה רוצה? אתה רוצה את מה שחסר לך, אתה לא רוצה את מה שיש לך. אתה לא יכול לרצות את מה שלא חסר לך בשלמות. אם זה לא היה חסר לך בשלמות, לא היית רוצה את זה. אתה רוצה רק את מה שיש היבט מסוים של חיסרון. זאת אומרת, גם כשאתה רוצה את מה שיש לך, אתה בעצם רוצה שישאר מה שיש לך. אתה רוצה את מה שחסר לך. חסר לך אם זה יישאר, ואתה רוצה שישאר. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט. מאחר שהאדם קיים והנשמה של האדם היא נפרדה מהמעצילי, נפרדת מהמציאות, היא לא ישות אחת עם המציאות, ממילא זה הסיבה שאתה רוצה. הרצון הוא חיסרון, הוא תחושת חיסרון. מה זה רצון? מה פירוש המושג רצון? רצון פירושו תחושה, תחושה של חיסרון. וממה נובע, ומהו הרצון הבסיסי ביותר של האדם? הרצון הבסיסי ביותר של האדם זה להתאחד עם כל המציאות. כי תחושת החיסרון הבסיסית ביותר של האדם זה תחושת החיסרון מעצם זה שאתה קיים.
עצם זה שהאדם קיים, עצם זה שהתודעה קיימת, במילה היא חסרה את השלמות, היא חסרה את המציאות, כי המציאות היא אינסופית, והישות של האדם היא סופית, כי הוא אומר אני ולא אני, הוא אומר אני והמציאות, ואז במילה מאחר שיש אני והמציאות, יש אני ולא אני, במילה יש תחושת חיסרון, במילה יש רצון, זאת אומרת, הרצון הוא מעצם זה שאתה קיים, ומאחר שאתה לא יכול להעלים את עצמך, מאחר שאף אחד בעולם לא יכול לגרום לעצמו לא להיות קיים, למרות שהחוכמולוגים הטיפשים אומרים, כן, אני אגיד, אני לא קיים, אני לא קיים, אז אני לא יהיה קיים. מה לא תהיה קיים? אתה אומר שאתה לא קיים, אז אם אתה לא קיים, אז אתה עדיין קיים. אם אתה צריך להגיד שאתה לא קיים, אם אתה צריך לחשוב שאתה לא קיים, אז אתה עדיין קיים. אתה אומר שאתה לא קיים, אז אתה אומר שאתה לא קיים. מאחר שאדם לא באמת יכול להגיד לעצמו, אני לא קיים, ולהעלים את עצמו לגמרי, לכן בעצם האדם גם כן לא יכול להעלים את הרצון העצמי שלו לגמרי. אז מה בעצם בן אדם צריך לעשות לגבי העניין של העלמת האגו לגמרי? אז איך בעצם בן אדם כן יכול להעלים את האגו שלו לגמרי? ואם נתבונן בעניין נראה כי הדרך היחידה להיפטר מהאגו, הרצון העצמי לגמרי, היא על ידי כוח חיצוני לאדם, שהוא זה שיעלים, יפסיק את האגו של האדם לגמרי. מה זאת אומרת? מי שיתבונן בעינה נראה שמשל למה הדבר דומה? הדבר דומה לניתוח לב. האדם לא יכול לנתח את הלב של עצמו, אלא על ידי גורם אחר שנתח אותו. ובהקבלה אלינו, אם רוצה האדם להיפטר מהאגו של עצמו, לשם כך עליו למצוא כוח, גורם חיצוני כלשהו שיעלים לו את האגו. אך אחד מוצאים גורם חיצוני שכזה, מה זאת אומרת? קיימת רק דרך אחת שהאדם מבטל את האגו שלו לגמרי. איך? על ידי שמישהו מבחוץ יבטל את האגו של האדם. הדבר דומה כמו ניתוח לב. בן אדם לא יכול לנתח את הלב של עצמו, לא יכול לעשות, להיכנס לחדר ניתוח, למרות שהוא יכול לנתח לב הכי טוב, אבל לא יכול לנתח את הלב של עצמו. כי אם אתה כדי לנתח, אתה צריך להיות ערני. אתה נניח, הבן אדם לא יכול לנתח את עצמו. וצריך שמישהו מבחוץ ינתח אותך. אותו דבר לגבי האגו, הדבר היחיד שבן אדם יכול לעשות כדי שלא יהיה לו אגו, זה לדעת שהוא ימצא מישהו מבחוץ שיעלים לו את האגו. למה? כי אם האדם מעלים את האגו של עצמו, אם האדם מעלים את הרצון של עצמו, אז הוא עדיין רוצה, הוא עדיין יש לו אגו. וצריך בעצם שיהיה כוח חיצוני שהוא זה שיבטל את האגו של האדם. והשאלה הנשאלת זה בעצם איך מוצאים כוח חיצוני שכזה. זאת אומרת, ברמה העקרונית האדם כביכול יכול לנסות למצוא משהו מבחוץ שיבטל את האגו שלו. והשאלה היא איך האדם מוצא את הדבר הזה. והתשובה היא שהכוח היחיד החיצוני לאדם שאינו תלוי באדם עצמו הוא כוח האמת. משום שלאמת יש תכונה מאוד מיוחדת והיא התלות שלה באדם. היינו כי האמת היא אינה תלויה בשום גורם בעולם אלא היא מה שהיא בין אם כל עולם יודע אותה ובין אם לא. ודעת האמת הזאת יכולה לפתור לאדם את כל בעיות האגו שלו. כיצד? ונאמר, עוד פעם, מה אמרנו? אמרנו שכדי שהאדם יבטל את האגו שלו לגמרי, לשם כך הוא בעצם צריך שיבוא כוח חיצוני לו, שהכוח החיצוני שלו, הכוח החיצוני לאדם יבטל את האגו של האדם, כי האדם לא יכול לבטל את האגו של עצמו, כי האגו לא יכול לבטל את עצמו, כי עדיין הביטול נובע מהאגו, אז אם הביטול נובע מהאגו, אז עדיין יש אגו, עדיין יש אישות. הרצון לא יכול לבטל את עצמו, אתה לא יכול לרצות, לא לרצות, כי אז אתה עדיין רוצה. בעצם צריך מישהו מבחוץ. עכשיו, מה הכוח היחיד בעולם שנמצא מחוץ לאדם? מה הדבר היחיד שהוא לא סובייקטיבי? הדבר היחיד שנמצא מחוץ לאדם זאת האמת האובייקטיבית. מה הכוונה האמת האובייקטיבית? כל הדברים שבעולם תלויים בקיומו של האדם. האדם אפילו יודע שיש מולו משהו מסוים, כי הוא יודע שיש את הדבר הזה. כל הדברים בעולם, לפחות מבחינה אישית, תלויים באדם. מה הדבר היחיד בעולם שיהיה קיים בכל מקרה? בין אם האדם ידע שהוא קיים, בין אם הוא לא ידע שהוא קיים, בין אם האדם ירצה שהוא יהיה קיים, בין אם הוא לא ירצה שהוא יהיה קיים, האמת. האמת, המציאות האובייקטיבית, המציאות כפי מה שהיא ולא כפי מה שהאדם תופס אותה. הדברים האלה קיימים באופן אובייקטיבי ונצחי מחוץ לאדם. הדבר היחיד שקיומו לא תלוי בקיומו של האדם, זאת האמת האובייקטיבית. כי עוד פעם, אם האדם אומר לעצמו, אני מבין שאני לא קיים, אז הוא עדיין קיים. כי אי הקיום שלו תלוי בעצמו. אם האדם מבין בשכלו שהוא לא קיים, אז הוא עדיין קיים. כי כדי שהוא לא יהיה קיים, הוא צריך לדעת שהוא לא קיים, אז הוא עדיין קיים. הדבר היחיד שקיים מחוץ לאדם, שהוא זה שיכול לעזור לאדם, זה בעצם האמת האובייקטיבית. האמת האובייקטיבית זה בעצם הדבר היחיד שנמצא מחוץ לאדם. זאת אומרת, יש אמת מסוימת שנמצאת מחוץ לאדם, ואם הישות מסוימת, אפשר לקרוא לה ישות, אפשר לקרוא לה אמת מסוימת, כי מה זה נקרא האמת של המציאות? מה זה האמת של המציאות? מה זה? האמת של המציאות זה רעיון מסוים, אבל האמת של המציאות זה לא דווקא רעיון.
גם ישות מסוימת. מה היה קיים, מה קיים בלי שהאדם יהיה קיים? לדוגמה, מה שהיה קיים לפני בריאת העולם, קיים בלי תלות באדם. מה שהיה קיים לפני המפץ הגדול, קיים בלי תלות באדם. זאת אומרת, אם האדם יצליח להתחבר למקור כוח של מה שהיה לפני המפץ, של מה שהיה לפני כל מה שהיה, לא דווקא מפץ, כי אם נגיד שהיה יקום מקבילים, נגיד זה לא עוזר, אנחנו צריכים משהו שהיה לפני כל מה שהיה. אם בן אדם יצליח להתחבר למה שהיה לפני כל מה שהיה, למה שהיה לפני הסיבה הראשונה, למה שהיה לפני שאלוהים רצה לברוא אותנו, למה שהיה לפני הכל, זה בעצם הדבר היחיד שהוא מחויב במציאות. הדבר שלעולם אינו יכול להשתנות, ומאחר שהוא מחויב, הוא מחוץ עליך. ואם הוא מחוץ עליך, אז באמצעותו, באמצעות הכוח שלו, אתה יכול להעלים את הרצון העצמי שלך לגמרי. ואיך זה יכול לעזור לאדם? תשובה. הידיעת האמת של המציאות היינו מצב שבו האדם מבין את המציאות, וכאשר האדם מסתכל על המציאות כפי מה שהיא באמת מבין אותה, על ידי זה האגו והרצון העצמי של האדם מרגישים טוב, וממילא האדם משתחרר מהצורך להעלים אותם. ובדיוק כפי מה שהסברנו בפרק הקודם בנושא של האם האגו הוא טוב או רע, הנושא הוא די פשוט. על ידי שהאדם מחליט שהוא אמיתי בכל מחיר, ולמה הוא אמיתי בכל מחיר? לא כדי להרגיש טוב. כי אם האדם אומר לעצמו אני אמיתי בכל מחיר כדי להרגיש טוב, אז הוא לא אמיתי, הוא עדיין רוצה להרגיש טוב, הוא לא רוצה את האמת. בן אדם צריך להגיד לעצמו אני אמיתי בכל מחיר. למה אתה אמיתי בכל מחיר? מה האינטרס שלך? כי אני רוצה לדעת את האמת. זה הכל. לא אכפת לי מטובה, לא אכפת לי מרעה, אני רוצה לדעת את האמת. כי אם אתה תגיד אני רוצה לדעת את האמת כדי שהיא תעשה לי טוב, אז אתה לא רוצה את האמת, אתה רוצה את הטוב שהיא תביא לך. אז אתה, מה אכפת לך מה האמת? אכפת לך מה הטוב. לרצות את האמת באמת פירושו לרצות את האמת בכל מחיר. להגיד לא משנה, גם אם האמת תאמלל אותי, אני רוצה את האמת בכל מחיר כי היא האמת. אם האדם מחפש את האמת ברמה הזאת, בסופו של דבר הוא מתחבר לאמת האובייקטיבית. וכאשר הוא מתחבר לאמת האובייקטיבית, מה שהסברנו בפעם הקודמת, הוא מבין את מה שהיה לפני הסיבה הראשונה, כי מחויב המציאות זה הדבר שהקיים לפני הסיבה הראשונה. הסיבה הראשונה אלוהים הוא עדיין לא מחויב, כי הוא כבר סיבה, הוא כבר צמצום. מה שהיה לפני הסיבה הראשונה, מה שהיה לפני שאלוהים רצה, מה שהיה לפני שאלוהים סובב את הסיבה הראשונה, לפני הסיבה הראשונה, כאשר האדם מגיע לשם, אז בעצם הוא מתאחד עם מחויב, ואז באמצעות כוחו של המחויב האמיתי, לא מי שנקרא מחויב, מישהו מחויב באמת, באמצעותו בעצם הוא נעלם האגו שלו לגמרי. למה? ודרך אגב איך זה קורה? על ידי שהתודעה שלו מתאחדת עם הישות שמעליו. כי כפי שהסברנו, הסבל של אדם הוא לא בגלל שלו רצון. הסבל של אדם זה גם לא בגלל שהוא אומר אני. למרות שקודם הסברנו שהרצון נוצר מזה שאתה אומר אני. הבעיה זה לא בגלל שאתה אומר אני. הבעיה היא בגלל ההזדהות הרגשית עם האני המצומצם. כי מצד האמת שאדם אומר אני, יש הרבה אני. והאני הראשון זה הכוח שקיים לפני הסיבה הראשונה. הוא בעצם האני הראשון. ו... על ידי שאדם מחפש את האמת, בסופו של דבר, בשכלו הוא משיג את המחויב, הוא מבין מה זה המחויב הראשון, ואז הוא מבין, ואז הוא מסוגל ברמה הרגשית לחוות את האני שהיה לפני כל מה שהיה, ואז ממילא הוא רוצה את המציאות תמיד, כפי שסבורנו כבר פעם קודמת. ונסכם, כאשר האדם מסתכל על המציאות בעין אמיתית, על ידי זה הוא מבין ואוהב את המציאות כפי מה שהיא, וממילא הוא לא צריך להעלים את האגו, הרצון העצמי שלו לגמרי. זאת אומרת, בסיכומו של דבר, בן אדם לא יכול להעלים את הרצון העצמי שלו בשום דרך, אין דרך, אין אפשרות, כי לא אתה בחרת. הדבר, ולא יכול להבין את הישות העצמית של עצמו, וכל החוכמולוגים שאומרים, תגיד שאתה כלום, תגיד שאתה כלום, תגיד שאתה רוצה, זה הכל גאווה מטופשת. כי אם אתה אומר, אני כלום, אז יש לך גאווה. אם אתה אומר, אני רוצה, יש לך גאווה. יש לי רצון לרצות. והדרך היחידה להימלט מכל הדברים האלה, זה על ידי שאדם הופך להיות אמיתי באופן מוחלט. ואמיתי באופן מוחלט, הוא נכלל במחויב, ואז התודעה שלו עוברת טרנספורמציה, עוברת שינוי, ואז ורק אז הוא חווה את הישות הראשונה, וכשאומר את המילה אני, הוא חווה את הישות הראשונה, האני שלו מתהפך, הרצון שלו מתהפך, ואז תמיד טוב לו. ושיהיה לכולם המשך.